שלום חברים ושלום חברות, ברוכים הבאים לטסט בלוג נוסף שלנו. אנחנו נמצאים כאן באזור של רמות מנשה היום, ממש רגע לפני שהחורף מגיע בפול פאוור וצובע את כל הגבעות שנמצאות כאן מסביב בירוק. לבינתיים מה שצבוע בירוק היא האופל מוקה החשמלית שנחתה לאחרונה בישראל, והיא מגיעה אלינו היום לטסט בלוג ראשון. אנחנו נסענו לאחרונה בהרבה מאוד מכוניות עם נוכחות על הכביש, בולטות עם נוכחות, אבל אני חושב שאפשר לומר שהמכונית עם הנוכחות הכי גדולה בישראל שפגשנו לשנת 2021 היא האופל מוקה, בטח ובטח בצבע ירוק קרמית הזה, שפשוט משך מבטים מכל עבר. והיום אנחנו הולכים קצת לפרק, לראות מה מסתתר מתחת למעטה המאוד מאוד מודרני. אז טסט ולוג על האופל מוקה החשמלית, שאגב הגיעה גם בגרסה קונבנציונלית, מתחיל עכשיו. לא לפני שתיתנו לייק למטה, פעמון, להירשם, כל מה שצריך, אנחנו יוצאים לדרך. אוקיי, אז הרוח כאן נושבת והולכת להביא עננים שישטפו פה את כל העסק, אבל אני מקווה שהמיקרופונים שלנו גיבורים ועומדים במשימה. ומאחורי מה שאמרתי, אני מקווה שיש כיסוי, כי אתם יודעים מה, תבחנו בעצמכם. בועז, האם מדובר במכונית עם הנוכחות הכי או אולי מהטופ 3 הבולטות שנהגנו עליהם לאחרונה? מה אני אגיד? אנשים אמרו בעיניים. אני יכול להגיד לך רק שאחד מהשרידים הפרה-היסטוריים שיש בגוף האדם פועל בי בכל פעם שאני מסתכל על המכונית הזאת. ולא רק אצלי. אתה פואטי. ממש. לא, אני מדבר איתך על דברים טבעיים, כאילו, שריד פרה-היסטורי באמת ותיק שקיים אצל כל אחד. האמת היא שלא רק אצל בני אדם, אלא גם אצל בעלי חיים. בעלי חיים. וזה מעלה בי את רמת ההתרגשות. דרך אגב, זה שריד פרה-היסטורי שקורה בזמן התרגשות או בזמן פחד. או בזמן פחד. נכון, זה קשור ל... run or die, כאילו תברח אוטומט. וואו, אתה ממש פואטי. כן, כן, תראה, מה אנחנו נגיד? אני לא יודע, אני מתרגש מהמילים, זה להכיר את כל העוצמה הזאת. run or die. run or die, בדיוק. מריץ בדברים, מה קורה, בן אדם? זה fly or die, משהו כזה, יש איזה ביטוי כזה, אני אסביר לך עוד מעט, כשתרשה לי לתת איזה 2.5 דקות על משהו, אבל למה אני אומר את זה? מסכן שלי, ממש. חסר לי. אתה שומע את הלב נשבע. אבל למה אני אומר את זה? למה אתה אומר את זה? יעידו אנשים שאתה יודע, שפגשת לאורך הדרך, ואתה אמרת את זה, ואתה צודק לגמרי. היא משכה מבטים מכל עבר. מה זה משכה מבטים? קודם כל, הצבע הירוק הזה, זה מדהים. זה הצבע הרשמי של הצבע השקה העולמי שלה. ואתה יודע מה? כן, זה הצבע השקה, וראינו את זה. אבל בלובינסקי, שמייבאים את אופל לישראל, הביאו אותה לא רק בירוק הזה, אלא הביאו אותה גם בעוד צבעים. יש אותה בכחול, ויש אותה באדום, ויש אותה באפור, עם כל מיני משחקי צבע. ועל כך אני רוצה לומר סטייליסטית. יפה. ועל כך אני רוצה לומר ללובינסקי, כל הכבוד שהבאתם את המכונית הזו והעזתם, ואני בטוח שבמלאי גם יהיו כמה אפורות ושחורות ולבנות. אני לא בטוח. אבל אם כבר ללכת על מכונית שהיא מכונית שהיא אופנתית, ותקן אותי אם אני טועה, מדברים עליה מול הפיאט 500? כאילו, התחרות של השם, למרות שהיא יותר... לא, רק בפרמטר של הסטייל. רק שבפרמטר, על זה אני מדבר. בפרמטר של הסטייל. ואם אתה רוצה להתחרות בפיאט 500, החשמלית, אתה צריך להביא לוק. ורבותיי, אני רוצה לומר כאן, גבל עם ועדה. כאן ועכשיו. חברים, המכונית הזו היא פשוט יפה, היא מיוחדת, היא שרירית, עם קו חלונות גבוה, ויש לזה מחיר גם מבחינת... פרקטיקה. ואנחנו תכף נגיע לזה. אנחנו נגיע עוד לפרקטיקה. אבל מבחינה חיצונית, בום. לא 10, 11 מ-10. 11. 11 מ-10. בבקשה, אתם יכולים לצטט. בנוכחות, בעיצוב. תראה את החישוקים. יש לזה, כן. יש לזה גם מחיר, דרך אגב, לא רק בפרקטיות, אלא גם בארנקטיות. בארנקטיות. יש לזה מחיר. זה הולך ביחד. בדרך כלל זה בא ביחד. כי אם אתה רוצה למשל את מכסה המנוע השחור, שמבחין בין הגרסאות הרגילות לבין הגרסאות היותר יוקרתיות שלהם, אתה צייל לך כסף. אתה יכול לקבל אותו בצבע אחיד מלא. אבל מכסה מנוע שחור... הבנתי, זה תוספת. כן, אבל אתה יודע, כי אנחנו מדברים על 2 טון בדרך כלל לגג וכל... אבל הם לא המציאו את זה, בוא, כולם בכל תוספת צבע
הם לא המציאו. כן, אבל אני חושב שפה מכסה מנוע שחור זה שובר לגמרי. נכון. שובר לגמרי. זה לא גג שחור. כן. נכון, זה לא גג שחור. אני מת על זה. אני מת על זה. אני מת על זה. מאוד אוהב. אתה אומר, מה זה מכסה מנוע שחור? זה כאילו לפני צבע. כאילו הלבישו, אבל לא נכון, ממש לא. ובוא נפרק את זה, תראה. ופה זה מתחבר. תראה את זה פה. הכוונת. הכוונת. הכוונת, בדיוק. אני קורא לזה הכוונת. בוא נדבר על הפרונט שלה. אתה רואה את הזכר לפז'ו שם עם האלה קצת, אולי, למטה כאן? נכון, ב-2008. נכון, יש איזה שהם כנראה במחסנים. היא בת דודה של 2008. היא הבת דודה של 2008. למרות ש-2008 החשמלית גדולה ממנה. נכון, היא סגמנט אחד מעט. היא... חצי סגמנט. אני לא יודע, בדיוק. כן. כבר אי אפשר, אתה מבין? איבדנו את הכיוון. אתה אומר, מול מה הדבר החשמלי הזה עומד שהוא חשמלי כמוהו? כן. קונה חשמלית? כן. כן. מירו חשמלית? פחות, נראה קצת יותר גדולה בעיניי. אז כמו 2008. כנראה. אבל ה-500 החשמלית שדיברת עליה קטנה ממנה. נכון. למשל. כן, אז אתה לא יכול לשים אותה. אני חושב בעידן החשמלי, ואגב, היא גם מגיעה בגרסה קונבנציונלית בנזין רגילה. יש לו גם בבנזין, נכון. העידן החשמלי מביא איתו אתגרים חדשים וקצת משבש את כל מה שהכרנו עד עכשיו. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. החזית יפהפייה. אין, אני הולך כאן מסביב, והקשתות, הקשתות מעל. ושוב, אתה רואה, זה לא קונבנציונלי. לא, ממש לא. זה לא מרובע, זה לא עגול מלא. יש פה משהו שונה. כן. וזה אומר שמי שיבחר את המכונית הזאת, הוא איש או אישה אחרים לגמרי. לגמרי. זה אנשים שיש להם אמירה בסטייל. וגם ייקח, אגב, אופל, שאופל מנסה להמרים מחדש עכשיו בישראל. זה תחת סטלנטיס, המוצר הראשון שלהם. וזה בדיוק השאלה שרציתי לשאול אותך. האם בעיניך כמוצר ראשון שיוצא תחת תאגיד סטלנטיס, האם הוא באמת מצהיר, יוצא פה בהצהרת כוונות? התשובה היא כן ובגדול. אבל יהיה לזה המשך עוד יותר מדהים. למה? למה? כי עזוב רגע את הגרנד אנד איקס שתגיע במתיחת פנים. חכה לאסטרה החדשה. כי זו אותה אסטרה שזכתה פעם בתואר מכונית השנה של אירופה. שמאוד אהבתי. שמאוד אהבנו כולנו. נכון. ועכשיו אנחנו נהיה עם אסטרה חדשה. ומוקה ואסטרה חדשות, וואו. זה כבר סיפור אחר. נכון. אני רוצה לקחת אותך לקו החלונות המאוד מאוד מאוד גבוה. ואגב, גם המכסה המנוע גבוה. כן. כל העסק הזה מאוד גבוה. איך קוראים לזה באוניות, כפיר? כשזה קו המים, מה שנקרא, יש איזה... קו האפס? קו אפס. לא יודע אם זה באוניות. שהבודי של האונייה שקוע מתחת, והחלק העליון שצף מעל המים. כן, זה באוניות. יש איזה ביטוי כזה. אני לא סגור על זה, אני יכול לחרטט איזה משהו. לא, אתה... קו האופק. אתה איש ימי. לא, אבל לא של אוניות כאלה. אני איש ים גלים. זה בכל ים, זה גם בסירה כזו שמקבלים באוריגמי, כפיר. זה בכל אונייה. קדם, אני נסה רמוס שאני לא יודע, אז אתה נסה לסחוק. אבל כפיר, אתה איש ימי. ימים, מה זה אומר? יש לך אפילו קסקסים של פוסידון, כאילו. פוסיידן. דרך אגב, הדבר הזה, זה שייך לאותו שריד אבולוציוני. אבולוציוני? הנה, עוד פעם המשורר יוצא לך. שמקונן בכל אחד מאיתנו, כולל בבעלי חיים. תראה, אתה מכיר את זה אולי באנגלית מהמושג שנקרא גוסבאמפס. נכון, אור ברווז. שבעברית, אור ברווז. כן. אבל אתה יודע מתי מופיע אור ברווז הזה. מתי? ובאיזה הקשר הוא קיים האור ברווז הזה. אור ברווז, אתה מקבל אותו או ברגעים של פחד, או ברגעים של התרגשות. אני מזהה איזה 3 דקות, אני פשוט לא, אני מנסה להתאפס, לאן כל המוח שם מתנקז. חושי חכדים. זה או ברווזים, או ברווז, או פחד. אור ברווז. אור ברווז. בוא נדבר על אור ברווז. אלוהים אדירים. אני שומע את הקצרים שם בראש. בוא נדבר. אור ברווז? מה, בגלל שהיה לי כאילו... וגם לי. אור ברווז. בלי להגיד גגה. אני מת, מת, מת לשמוע. מה יש לך להגיד על אור ברווז? אין ערך בוויקיפדיה לדבר הזה. יש. יש? יש, אבל אני לא בא משם, אני בא מערך בקומפלפדיה. אוקיי, אז פתיח ורצים. כזה, בדיוק. קומפלפדיה. יפה, קדימה. קדימה. שלום חברים ושלום חברות, ברוכים הבאים לפינתנו. 3 דקות על דברים שאתם לא צריכים לדעת, והפעם המוח הקודח של בועז קורפל הביא לנו 3 דקות על אור ברווז. 3 דקות על אור ברווז, מתחילות להן. עכשיו, בדיוק. אחד מהסממנים האבולוציוניים הקדמונים שנשארו בבני אדם, זה אור הברווז. אור הברווז בעצם תלוי בזקיקים של השערות שנמצאים כאן מתחת לאור שמהם השערה צומחת, והם מתכווצים להם. זה בעצם שרירונים קטנטנים, קטנטנים, פצפונים, פצפונים, שמתכווצים להם ברגעים של
פחד, או ברגעים של התרגשות. התרגשות, בדיוק. ואז הכל מצטמרר. מה שיוצר את התופעה של ניפוח, יוצר את התופעה של ניפוח. אתה מכיר את זה בוודאי מבעלי חיים, כמו למשל מחתולים, כשהם נמצאים ברגע של פחד. מה עושים החתולים? מסתמרים. נכון. מה הדבר הזה עושה? ההסתמרות מגדילה את הנפח של הגוף של החתול כדי לאיים על מה שרוצה לתקוף אותו, ובעצם להראות לו, אני הרבה יותר גדול ממה שאני באמת. זה קיים גם אצל קיפודים, אם אתה שואל אותי. זה לא מצחיק. אני מתענג על הטרלול הזה שלך, אבל תפרו, אני לא אצלח אותך, תמשיך. זה קם גם אצל קיפודים, וזה עדיין שריד אבולוציוני שקיים בנו מאז האדם הקדמון ועד עכשיו. חלק מהתזות אומרות שהאור או הברווזי הזה נועד גם לחמם את גופנו, זאת אומרת, לסמור את השיער, להרחיק בין השיערות ולאפשר ליותר אוויר לעבור בין השיערות, מה שמגדיל את הנפח, ואז שטח הפנים. את הנפח של הגוף שלנו, וזה יוצר כמו פרווה, כמו שכבה של אוויר חם שאתה יכול לאגור ולהתחמם. זה מגיע גם כתוצאה מקור, הרי גם כשקר לך אתה מפתח אור ברווז כזה, מה שנקרא כן. גוסבאמס, נכון? כן. אז הנה למדנו שמדובר בתכונה קדמונית, אבולוציונית, נכון? שמגיעה או מפחד, או מהתרגשות, או מקור, או מקור, והיא בעצם נועדה לשמור עלינו, להרתיע אויבים או לחמם את גופנו. ואלה היו שלוש דקות. אז פעם הבאה שיבוא אליי איזה מישהו לתקוף אותי, אני אצטמרר והוא יברח. אתה יכול להצטמרר תמיד, זה תמיד נכון וטוב, בדיוק. תודה רבה בועז, מידע חסר תועלת כמובן. לא, למה חסר תועלת? לא, עשה לך אור ברווז, נכון. זה עושה לי אור ברווז? זה עושה לך אור צפרדיה יותר בכיוון. לצפרדיה יש אור אחר. בוא נחזור לדבר על המכונית הזאת. קרמית היה נושא. כן, קרמית. בגרסה הזאת היה נדע. קו החלונות גבוה. מאוד גבוה, נכון. וזה באיזשהו מקום, ואתם תראו את זה מבפנים, קצת מגביל את שדה הראייה כלפי חוץ, באזור שלא חשבתי אי פעם שיוגבל, אז זה החלון הקדמי, וטף אנחנו ניכנס פנימה ונראה איזה עוד אלמנט משפיע על הדבר הזה. החלק האחורי אז גם... אז הנב שלה מהמם. קודם כל שינוי של הביטוג. אני אוהב את הפונט הזה, כן. קודם כל שינוי, נכון, פונט חדש, מעניין. זה אגב הדבקה מקומית? זה לדעתי הדבקה מקומית. אני גם חושב שזה הדבקה. לא שאלתי, אבל זה נראה כמו הדבקה מקומית, ולטעמי... אני לא בטוח, אולי נסייק כוכבית לכאורה. מקומי או לא. גם יצרן, אם זה היצרן או אם זה מקומי. זה נראה, אני אגיד לך למה, כי זה לא בפונט. נכון, כי זה לא אותו פונט. זה נראה תלוש כזה. בדיוק. למה אני צריך את זה אם יש לי את זה? זה המוטיב. יש לך את המדבקה כאן גם. זה המוטיב, בדיוק. אגב, מישהו חידד לנו את הנקודה הזו. צריכה להיות שמה. מישהו חידד לנו את הנקודה שהמטרה של המדבקות האלה והזה זה... למקרה חילוץ. מקרה חילוץ, כן. בשני המקומות אנחנו... לומדים גם את העניינים. חתימת האור מצד אחד נותרה קלאסית בעיצוב של אופל. יש לה מדרגה כזאת פה גם. כן, חתימת האור נותרה קלאסית בעיצוב של אופל, אבל נוספו אלמנטים סטלנטיסיים כאלה. סטלנטיסיים, כן. נכון, אתה זו מכיר את זה? 2008, נכון, אבל זה יפה, והכל דיגיטלי. אגב, זה בטוב טעם גם, זה לא עמוס. הכל דיגיטלי, בטוב טעם. בטוב טעם, אמרת את המילה, בטוב טעם. הנה עוד אלמנט של אי, וגם מדבקות בצד מקדימה, אתם רואים של החתימה. זהו, זה מספיק, זה מספיק, זה מאוד יפה. היא מזכירה לי קצת ג'וק טיפה בזה. תראה, משהו בפרופורציות כאן, בועז, עובד טוב, שונה. נכון, עובד טוב, עובד טוב. שונה. החישוקים הגדולים גם, אגב. אני יודע גם מה, אני יודע גם מה שונה. חישוקי 18 אינץ' על מכונית שהיא קטנה יחסית, זה רק מעצים את הזה שלה. המכסה מנוע הוא מרגיש תפוח, הוא מרגיש גבוה. זה השוני, זה השוני. היא מוגבהת, כולה מוגבהת. אתה ציינת את זה בהתחלה. כל הצ'אנק הזה, זה חתיכת חתיכה. מול הדבר הזה, כולל הגג, ואין לה פה קורות על הגג. אם היו קורות גג או מסילות, כמו שאתה קורא לזה, זה אולי עושה את ההבדל. אבל כל ההבדל הזה בעצם יוצר לך מפלס גבוה לבודי ומפלס יותר צר לכל החלק שמהקו החלונות למעלה. תאורת לד מקדימה סטנדרט? מלאה. מדהימה, יפה, יפה. תסתכל על הפנסים האלה, אתה רואה? אתה רואה את הלד? איך הוא זורח? כבר מגיע. תסתכל על הלדים, תראה. תראה את הלדים, איך הם זורחים. לד רגיל. אגב, גם פה זה עוד איזשהו אלמנט שתראה, הם שומרים כביכול על גריל, אבל הוא גריל מוכמן, אני קורא לזה ככה. אתה רואה את הסימנים מבפנים, אבל הוא תחת מעטה של פלסטיק. נכון. תאורת לד, כמו שאמרת, גם כאן שומרים על העיצוב. יפה, בועז, מכונית יפה. של אופל, ואני אוהב את כל המסגרת הזאת. כן. הניקלית. זה כמו מסכה של זורו, הדבר הזה. זה אטום. כן. זה אטום, אני חושב שזה אטום. תראה, זה כמו מסכה של זורו, בועז. כן. מצד לצד כזה. מסכה של זורו כזה. כן, תסתכל. גם באמצע יש כמו אף כזה קטן שבעצם ממשיך את הפס העליון. רואה את הפס העליון, זה ממשיך, יורד וממשיך כאן. נכון. ואולי גם משהו מהמוטיב הגלי הזה שייך גם לזה. נכון.
כן. אתה מבין? יש פה איזה משחק שנוגעים במוטיבים האלה. אנחנו בלי לפרוט ולפרק, וניסינו קצת, אני חושב שנקבל ציון גבוה מאוד מאוד מבחינת הנראות והנוכחות שלה. כן. האמת, שראינו אותה בסרטונים, תמיד בסרטונים זה נראה טוב, ואני חושב במציאות היא נראית לא פחות טוב ממש בסרטונים, אפילו יותר טוב. אני מזכיר לך שראינו אותה להרף עין במינכן. נכון. על הכביש, ראינו אותה נוסעת. נכון. לפני חודשיים. נכון. ואמרנו, הנה המוקה החשמלית החדשה. הצבע גם נרים פה, מרים. אבל היא הייתה לבנה וזה קצת טשטש לה. נכון. למי יהיה האומץ לקנות את הצבע הזה? אתה לא תקנה את הרכב בכל מקרה, אבל... למה לא? לא יודע, אתה תקנה? אולי. אולי. מי שקנה את הקונה בירוק הזרחני הזה, זה עולה על ה... כן. נכון, אבל אלה אנשים שהיום די עם כל השמרנות הזאת של שחור, לבן, כסוף וכל ה... נכסה מנוע? בוא נציץ מה יש שם. אין מנוע. כאילו, יש מנוע. יש מנוע חשמלי, אבל בואו זה, יאללה. תוך כדי זה ספר לנו, מדובר בהנאה קדמית, נכון? בוודאי. הנאה קדמית, מנוע אחד שיושב על הציר הקדמי, מה שאנחנו רואים למעלה זה ממירי חשמל וכאלה, זה לא המנוע, אנחנו נוטים להתבלבל, כי יש לנו הרגל מגונה אנחנו כזה. אנחנו נוטים להתבלבל, אוקיי. לאט לאט אני... וואו, רגע, שנייה. ריספקט, סטלנטיס. ריספקטו. אז... חיכיתי לשיפוד. חיכית לשיפוד. וקיבלתי את כל הפריז'ה. נכון. יפה מאוד, יפה מאוד. ממירים או לא ממירים, מנוע חשמלי אחד באספק של 133 כוחות סוס עם מומנט של 26 קגם, אוקיי? תאוצה מהעמידה ל-108 שניות וחצי, yep. שזה בסדר, מהירות מרבית באזור ה-160 קילומטר. לא צריך יותר מ-8 וחצי, תחשוב שבעידן הבנזיני 8 וחצי זה היה סנסציה למכוניות בגודל כזה. אז היום נהיינו קצת... אנחנו נעשה למבחן 0 ל-100? Maybe. אם זה יהיה 8 פסיק משהו פחות, אז זה מחמיא לה. לא, באופן כללי זה נתון יפה. היא מקבלת את כל הבידודים שיש בבנזינית, אז היא נהנית מאוד מאוד מבידודים מסיביים, ואני מניח שהיא תהיה שקטה מאוד, זה רק מניחוש כזה, תרף ניסה ונשמע בעצמנו. סוללת ליטיום איון. 50 קילוואט שעה. 50 קילוואט שעה. זה סולידי. זה סולידי, זה סולידי. עירוני מאוד. זה לא הטווחים של 400-500, כן. היא אורבנית. זה לטווחים של WLTP סביב ה-200 מיילס, מה שהם קוראים. 320. שזה בתיאוריה 350 או 360 אם אתה רוצה. לא, כמה הטווח שלה? 300? אבל הטווח האמיתי שלה יהיה באזור ה-300. 310 קילומטרים. אני חושב שהטווח האמיתי שלה, אם אני לא טועה, לפי הספר 330 או 320. אתה לא טועה, 328. 328. 328 קילומטר, WLTP, אתה לא טועה. תכף נבדוק. אתה רק מת... לא מתבלבל גם. לא. אבל מה שחשוב לומר... מה שחשוב לומר, נו, מה קשור? יש לה שלושה מצבי נסיעה כפיר. יש מצב אקו, יש מצב נורמל ויש מצב ספורט. והם משתנים אגב בין לבין, נכון? כי הם משנים את הטווח, כל הזמן זה... הם משפיעים על הטווח. ושיחקנו עם זה בנסיעה, זה משחק, בוא נגיד, מאקו לספורט. בין אקו לספורט? כמה? 20 קילומטר? 15 קילומטר? שמוע. כשאתה על הטיפות האחרונות אגב, של זה, הסוללה... נכון, אבל זה גם תחזית, אגב, זה צפי. תהיה עדין. תהיה עדין, לא, לגמרי. כשאתה על הטיפות האחרונות של הסוללה, כל קילומטר אתה נכון, תתחנן, נכון, כל קילומטר. הפחד עדיין שם, לא יעזור כלי כך. לא, תראה, עוד פעם, אז זה הולך ומתפוגג, תודה. כן. טווחים של היום עד 250, אתה אומר, בוא נבחן את צעדנו. לא, 250 זה בזהירות, אבל 300 ומעלה, אתה כבר מתחיל להיות יותר רגוע. כי אתה לא עושה את ה-300 ביום, אתה לא עושה, וגם אם כן, תעצור בדרך שתי קפה. דרך אגב, הטעינה שלה, היא מקבלת 100 קילוואט. 100 קילוואט. היא מקבלת 100 קילוואט, היא יכולה, כמו כל האחיות בתחום שלה, תוך חצי שעה מ-0 ל-80, או מ-10% ל-80%. זה הנתון היום שמתקבל. כן, אבל המכונית עם סוללה יחסית צנועה, ואגב, זה סוללה, אתה יודע, זה מכונית עירונית, הטעינה מהירה, יפה מאוד. כאילו, תחשוב שג'ילי, ג'ילי שהיא כביכול יותר גדולה ואמורה להיות יותר משפחתית ומרווחת, ויותר משפחתית ומרווחת, יודעת לקבל 75 קילוואט. רק 75. כן. פה היא מקבלת יותר. פה היא מקבלת יותר. יכול להיות שהמחשבה של היצרנים באירופה הולכת למדרגות יותר גבוהות מהבסיס, מה שנקרא. בוא, תתאין אותי רק במתנים חזקים וטובים, וזה מה שהמכונית הזאת מביאה. זה כבר באמת תורה בפני עצמה והאסטרטגיה. תפיסה, לא יודע, תראה כמה חשוב להם. Born in Germany, המכונית הזו, אבל לא מיוצרת בגרמניה. לא, היא מיוצרת בצרפת. צרפת. היא מיוצרת בצרפת, זה כתוב ברישיון של הרכב, היא מיוצרת בצרפת. כן. על אותו פס ייצור שמגיעה ממנו ה-2008 החשמלית. כן, אחות, זו אותה רצפה.
זו אותה פלטפורמה. זו אותה פלטפורמה, שהיא פלטפורמה, אגב, גם שמשמשת מכוניות בנזין. נכון. זה אומר שהיא, כביכול, מבחינת המרווח פנים, אין לה את הבנפיט של מכונית חשמלית עם רצפה שטוחה לחלוטין. נכון, אין לה את הדברים האלה. יש לומר שהיא גם אחת האחיות של ה-C4 שהגיעה לאחרונה. כן, זה כל המשפחה הזו. אבל מבין כולם, היא הכי חמודה. She's the most beautiful in the family. אני מבין מה אתה רוצה. תפתח. לא, תשלח את היד למטה עוד קצת. לא יותר לך להתפתל הפעם. כן, זה, זה מקום מעניין להכניס את היד. בסדר. כן, כמו שאתם רואים, תא המטען שלנו די מלא. אין פה הרבה דברים, אבל הוא צפוף. זה אומר שהנפח שלו יחסית סולידי. לא, אין כלום מתחת. אין כלום, סולידי. וכאן, אגב, בא לידי ביטוי העניין הזה, שמכונית שלא נודע כחשמלית. תא המטען צנוע. תא המטען צנוע עד סביר, אתה יודע, לא, למכונית עירונית. כן. יש טעם למדד? בוודאי. כן, אבל... בוא נעריך, אבל כן לנו את המידע, הוא לא פורסם. אני לא רואה, כאילו יש מנורה, אבל אני לא רואה פה כל מיני אלמנטים חכמים. יש פה מדף, הנה, אתה יכול להרים את הדבר הזה לכאן, למדף העליון. אבל אני לא רואה פה כל מיני... אין פה עודף שימושיות בכל מיני פטנטים. שקה, מקה, תקה, בקה. לא חושב שצריך. טוב. נפח יכול להיות 250 עד 300 ליטר. כן, ברגע קבלת המכונית צריך לומר, אנחנו מקבלים אותה לפני הפרסום הרשמי. תראו איזה יופי. אבל אתם רואים את הוולוג הזה רגע אחרי שהיא נחשפת. רגע אחרי שהיא נחשפת, ולכן אנחנו מעריכים שנפח תא המטען שלה, אני מעריך באזור ה-300. בטח הוא יגיד שכאן מופיע הנתון הרשמי. כאן מופיע הנתון הרשמי, אנחנו מנחשים 300, בואו נראה מה נתון. אנחנו מעריכים, אנחנו לא מנחשים. נכון, אנחנו מעולם לא ניחשנו, גם לא טועים ולא מתבלבלים. לא, קצת. פתיח? תן לנו. באמת, רמי? כאילו, אין לנו את הנתון הרשמי. לא יודע, רמי. אז בוא נלך למדד האלטרנטיבי. כן, בוא נלך על משהו כזה. שלום חברים ושלום חברות, ברוכים הבאים לפינתנו האהובה, כמה סלים של רמי לוי, שופרסל, אושר, טיב טעם, מחלקת ירקות. יוחננוף. מחלקת כללי. כן. וכלי בית. נכון. נכנסים בתא המטען של האופל מוקה החשמלית. רבותיי, put your bets. Now. אוקיי, הנה אנחנו כאן ניצבים ועומדים. ניקח את התיק שלי. קח את התיק הזה. שתקלו לקבל אינדיקציה. הנה הפח הנפלא. הלו, אופל. שמשמש, מציל חיים פשוט הפח הזה. הוא לא עושה לי גוסבאמפס. גוסבאמפס, כן. זה לא אור ברווז. אתה חזרת למנגינה הזאת. צריך להתרכז. זה כמו המנגינת כינורות שהייתה לנו ברכב ההוא שלקחנו לנסיעה קצרה. קורנדו. קורנדו. כן. אוקיי. זה די פשוט, אני חושב. זה לא מסובך מדי. לא, אני חושב שאפילו נהיה תמימי דעים על האירוע הזה. לא. בכל זאת. לא. אני חושב שכן. נולד פה מסורת על שלמה. 3, 2, 1, 10. אתה מבין? אתה, גם מה זה היה? איפה זה היה? אתה אמרת 12 ואני אמרתי 10. ביאריס. ביאריס קרוס, נכון. זה אותו... דרך אגב, היא מתחרה ביאריס קרוס. אז הנה, המדד... לא החשמלית. וכמה היה לנו... הבנזינית שלה מתחרה ביאריס קרוס. נכון. וזה סיפור. כמה היה הנפח שלה, אגב, אתה זוכר? 300 גם כן ומשהו. אז זה פחות או יותר אותו דבר. דרך אגב, זה, הנה, זה נושא מעניין. כי הבנזינית שלה, שיהיה מעניין לנסוע בה אחר כך, מתחרה באמת ביאריס קרוס. אלה שתי המכוניות הקטנות, המעוצבות ביותר שאני מכיר בקטגוריה. נכון, נכון. תחרות קשת. אתה יכול להוסיף באלגנט, אולי גם את הרנו קפצ'ור באלגנט. קצת יותר גדולה. אבל היא יותר מנופחת, נכון, נכון. לא, זאת קטנה עירונית כיפית, מיוחדת, יש לה. היא מתחרה ראש בראש עם היאריס. יש לה. היא מתחרה ראש בראש עם היאריס. נכנסים פנימה? ועד שיונדה יביא את הביון שלהם בכלל, אז יהיה פה שמח. לא, המתקפה פה לא תיעצר. כן, אבל בוא נעזוב את אלה, אנחנו מתייחסים רק לדבר הזה. קדימה, נכנסים שורת מושבים שנייה? לא, שורת מושבים אחורית. כן, אין, זה לא חשמלי אגב. לך, תתמקם. לך, לך לך. לך לך למארצך. Made in Germany, רבותיי. Born in Germany, יותר נכון. מחייב. מסיבי וטוב. ידית טובה. התנגדות טובה. בוא נתרוק. ואם יש טריקה טובה, קודם כל הפתיחה יותר טובה משל היאריס קרוס. לא בהרבה, אבל... הנה, פה אתה משלם את המחיר הזה. גם הזווית, כן. כן, החלק הזה, תסתכל, המושב של הגב שקוע, אבל עדיין הפט הזה נפתח יותר. אז שם ביאריס קרוס זה לא לכאן ולא לכאן. כאילו זה גם המושב הולך אחורה וגם הדלת לא נפתחת מי יודע כמה. פה הדלת נפתחת קצת יותר, זה מחפר. בוא נשמע את ה... כן, נשמע טוב מאוד. תראו איזה יופי כאן המשולש, איך הוא יורד ומתנקז
לפלסטיק. מאוד אוהב את מה שהם עשו כאן. רק חבל שכאן לא המשיכו פס עד הסוף והיו צריכים את המדרגה הזאת. אבל טוב. יד הנפץ? כן, ואני רק יוסיף לך, לפני שאתה מכניס את יד הנפץ, הצליל של הטריקה, יש לו שם באנגלית. יש? כן, זה נקרא סד. איך? סד. תהיית לי? TH? THAD, סד. סד. כן, סד. זה הפעולה? זה הבום הזה, כן, הבום הזה של הסגירה, זה נקרא סד. יכול להישאר? זה כמו שאתה פוגש אגרוף, פוגש זה. שמעת את זה? יכול להישאר עם הטריקה? זה הסד. כן, רק רציתי להרחיב את דעותיך בעניין הזה. בדיוק. פלסטיק. נקשוש בנקשוש. יורד למטה. פלסטיק. פלסטיק. המרקם קצת שונה. זה יותר צפוף. אותו פלסטיק שנמצא פה, נמצא פה. פלסטיק. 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 טוב. פלסטיק. אובן. פלסטיק. פלסטיק. אז הכל פלסטיקי. פלסטיק. הכל פלסטיק. הידית לא. אבל כן. ואז אתה מגיע למושבים ואתה אומר, אוקיי, קצת השקעתם פה, רבותיי. השקעתם. זה הרבה יותר מקצת. פים. זה הרבה יותר מקצת. אתה מקבל כאן דרגש. אני מניח שאנחנו נמצאים ברמת הגימור הגבוהה ביותר. לא, אתה נמצא ברמת הגימור היחידה. היחידה בחשמל. נכון. אוקיי. נכון. כן, מושבים מרשימים מאוד. מושבים טובים מאוד. גם החומרים, גם המשחק, גם התפירות, כל הדברים האלה. גבעת חלפון? למרות ש... איך אתה אוהב להוריד את זה? זה קטע. למרות ש... וזה לא? כן, אבל זה לא יורד. אני לא בטוח שהוא יורד. פה אין. אין פה מסעד יד. אני, אתה יודע מה, בינינו, אני לא יודע מי צריך מסעד יד. לא, לפעמים יש שני נושאים, אתה יודע, זה די נחמד, זה גם מוצר. אתה יכול להניח את היד. כמה יושבים. אתה יכול לשבת ולראות סרט בקולנוע בלי זה? אבל אני לא יושב בקולנוע ואני לא רואה סרט. אני נוסע באוטו וגם לא מאחורה בדרך כלל. ועדיין. מה יש לנו כאן מבחינת החשמל שם? פה יש לך שני שקעי טעינה USB. אוקיי, אין מיזוג, אנחנו סולחים? כן. סולחים, רכב קטן. כן, כי הנפח הוא קטן, בדיוק. הראשיות האלה, יש להם איזה ספוק כזה, מין לבן, זה מה? לא, לא, זה סתם גימור כזה של עוד... גימור עיצובי? לא ברור קצת. עוד משהו. נקודה עיצובית, נקודה עיצובית. בטוח לגבי העניין הזה. כן, לא מבין מה המשמעות הזה. זה כאילו איזה סקוט שאולי צריך משהו להתלבש עליו. לא, לא. השקעים כאן במושבים מאחורה... מגדיל את הנפח ואת המרחק רגליים. שני תאים בכל מקום תא. תקשיב, אחי, תראה איזה מרחק. כן, זה לא המון. בוא. לא, מה? אבל אתה יושב מקדימה, ואתה גם מכיר קטן קטן קלאסי. אם אני יושב שם, אתה כבר לא נעים לך. אתה ישבת פה. אני, לא, אני הזזתי את הכיסא עכשיו כי צילמתי את הרכב. והזזת עוד אחורה? הזזתי, אתה רוצה שאני אזיז לזה שלי? שים למידה שלך ואז אני אשב פה. לא, אני אשב שם. אני אשב בכיסא הנהג, אוקיי? כך תחזיק. אוקיי, בוא לכיסא הנהג חמודי. בוא, אני אכוון. כמו שהוא עושה תמיד. כיסא הנהג אומר לי. יכוון גם יכוון. שים את עצמך, גב ו... כן, אוה, מישהו נמוך ישב פה קודם. אתה רוצה לומר פה משהו? אז יש פה ידית, אורך אני שונא את הגלגלת הזאת. תראה, אין אפשר להשחיד את היד שם. וזה ביד של השעון. מה אתה רוצה לעשות עכשיו? אתה מוריד לי את זה עכשיו על החיים, בוא. לא, אני רוצה שיהיה לי נוח. אוקיי, אז הנה, נוח. ויש לי פה מרחק, כן, עדיין. אני בסדר. יש לי פה 6-7 סנטימטר בקלות. כן? לרגליים, עדיין, כן, לברכיים. לי זה נוח, ואפילו אתה יודע מה, טיפה... תן אפילו חזרה קדימה, אתה אומר. אני יכול לתת איזה... עוד הזדקפות קלה. כן. אוקיי. אז בסדר, אז הנה, בוא תראה. בסדר. בוא ותיווכח במו עיניך. תחזיר את המצלמה למקצוענים. נכון. קר לי פה, זה עושה לי... כן, ממש. זה עושה לי גוסבאמס. כזה אופנתי. אמרו לי, זה קטע כזה, כן. כזה אופנתי. אז קראתי את זה עוד קצת. מה שכן, אני רואה את זה גדל מפעם לפעם. יפה. חד עין אתה. בסוף זה יהיה דגמח. חד עין אתה. זה ה... כן. לא, בסוף יהיה פה איזה פאץ' או שזה ילך לפח, מה זה מה שזה יהיה. בוא נעבור קדימה בבקשה. בכל מקרה חייב, שוב, רק נאמר שני מבוגרים יכולים לחיות פה. טובה לשני אנשים, שלישייה פה. לא, לא, אין. גם לא שלושה ילדים אגב, לא יקרה. אל תתאכזרו לבן אדם השלישי שצריך. לא, גם גבעת חלפון שם, שזה בלתי אפשר. בדיוק, אז אנחנו מזכירים גם את הגבעת חלפון הזאת, או במקרה הזה אולי תל חלפון. לא, זה גבעה. זאת גבעה, נכון? זה לא תל? לא תל. מה שמעיד כי הפלטפורמה הזאת היא פלטפורמה מודולרית שקשורה גם למכונת בנזין, פלאגין ועוד. חכים לך לפלטפורמה החשמלית. שתהיה. אגב, למה היא לא... אגב, בסטלנטיס אמרו שהם עובדים... הם טוענים. הם טוענים שתהיינה 4 פלטפורמות כלליות לכל המותגים שלהם באשר הם. ואז... אנחנו נראה מה זה. בוא נעבור קדימה. בוא נעבור קדימה, אתה כבר מוזמן לטרוק את הדלת הקדמית ולהשוות את מרקמי החומרים. בבקשה.
טוב, גם פה הדלת טובה, ידית נפתחת טוב, זווית פתיחה דלת מכובדת מאוד. אתם רואים, יש פה פתח כניסה באמת גדול ונוח. המושבים כאן גם מושבים תומכים עם קריות בצד. סוג של ספורטיבי, אותו... ומצאתי את ההמשכיות אותו סקוץ' לפאץ' הזה, כן, שהיה פה מאחורה. ראית את הפאץ', אז הנה הוא כאן, והנה הוא כאן. כן, כן. אוקיי. אוקיי, כאן אנחנו רואים כבר מגוון עשיר מאוד של חומרים. הפלסטיק העליון פה הוא באמת... מאותה איכות של הפלסטיק מאחורה. ואז אנחנו יורדים פה, מקבלים כבר משהו מעולמות הפרימיום, הייתי אפילו... אלקנטרה, נכון. אלקנטרה, איכותי מאוד. ופה איזה פלסטיק דמוי קרבון. יפה. אבל תראה, מעבר לחומר עצמו... סוליד. כן, איכות הרכבה מצוינת. כן. רגע, אני... בואו נבדוק אם אתה כבר פה. אם אנחנו כבר פה באיכות הרכבה, אז בואו... אני יודע לכם, תוכל להסתובב, ככה התאורה שלנו תהיה יותר טובה. בבקשה, אדוני. בבקשה, אדוני. רגע, תן לי שנייה לנהל את הדבר הזה שלא רוצה להתנהל. אה, הוא לא רוצה להתנהל, הוא נלחם איתך. הוא נאבק בי. הוא נאבק בך, אוקיי. מסתובב רק כדי לשפר לך את התאורה. אז גם תן לי פה. טוב. תיאבק בו, תיאבק. אני אומר לך. סוליד. אני אומר לך מילה על הדבר הזה. סוליד, סוליד, סוליד. מסולדת, מסולדת, מסולדת. מסולדת ביג טיים. ו... אבל... מה שרציתי לומר, זה הסיכון, איפה אנחנו מוצאים את זה תמיד? ככל שאתה מרבה במשטחים, בחומרים, בחיבורים, בנקודות השקה, אתה מסתכן באיכות של ההרכבה, ששם היו הרווחים... נכון, שיחרקו. והדברים האלה שיצפצפו ויחרקו. פה, למרות כל הדברים האלה, לא, זה לא. עובד יפה. גרמני, בורנינג. נפח את הכפפות. וואו. וואו. קבל, אחי, מערה של אופל. וואו. בועז, בועז. מה זה? דרך אגב, אם אתה סוגר... בועז, בועז. אם אתה סוגר את זה ופותח בהחלפת דור של האוטו, עדיין ישמעו את ההד. וואי, תקשיב, זה חתיכת בו. זה חתיכת המערות הגדולה. אולי לא פעם איזה מדד. צריך מדד סלים של רמי לוי? לא, לא סלים. כמה סלים של רמי לוי נכנסים בתקפות? מדד הכספות. ניטרול כרית אוויר קדמית, אגב, חשוב. מדד הכספות. בועז, אני מיד רואה שאני נכנסתי למכונית אתמול שהגעת אליי, צריך לומר את זה בכנות. הרכב אצלנו כבר יום שני. יום, נכון. הדבר הראשון שראיתי ונכנס, קפץ לי לעיניים, מה אמרתי לך? השמשה הקדמית שלו קטנה. אין שמשה קדמית. נכון. זה בהקצנה, כן? נכון. אבל תראו את הדשבורד, כמה הוא גבוה, כמה הוא גבוה, הכל נמתח פה לגובה, והשמשה מכאן עד לשם היא קטנה. עכשיו, אתמול גם בדקתי את זה אמפירית. בעצם היינו במקום עם הרבה מכוניות, היה לי מטר ביד. מטר. מטר, ומדדתי את המטר. מהנקודה הגבוהה עד הנקודה הנמוכה? עד לא, עד למגב. עד לבסיס, עד למגב. עד למגב אצל כולם, 80 סנטימטרים. מדד המגב. מדד המגב, 80 סנטימטרים, פה, בכל המכוניות כמעט שבדקנו, בטח בסגמנט שלה, 85, 90, 85, 90. 84, יום קצת. גם כאן. כולם מעל 80. יפה, פתח חלון. איזה? פתח את החלון שלך. תוציא יד החוצה, ככה בא לך קצת איזה. תגיד לי כמה גבוה אתה צריך להרים את היד. כן, אני מרגיש את זה אתה מרגיש את המתיחה? מרגיש את זה פה יופי. בבייספ. נכון. המחיר של העיצוב, זה המחיר של העיצוב, שדה ראייה כלפי חוץ. קורה A יפה, גדולה ורחבה. ורחבה. נכון. זה אומר שטחים מתים גדלים. אבל היא מקבלת ציון בטיחות. ציון בטיחות של משרד התחבורה, 7. 7, זה מה שעטופה פה במערכות בטיחות שאמורות וזה, להגן עליך. וזה לזכותו של היבואן במקרה הזה, כי הוא הולך, וזה לא משנה באיזה רמת גימור, הוא מביא את המקסימום שאופל נותנים לו כאן במקרה הזה. ציון יורו אנקאפ 4. למה? מה הם מפספסים שם? אני לא יודע מה. ציונים של הגנה על נוסעים והגנה על הולכי רגל וכולי, 73 ו-75. זה לא ברמות של ה-80-90, אלה הנתונים של יורו אנקאפ, לא הנתונים שלי. אבל צריך לזכור דבר אחד מאוד חשוב. כשאתה שולח מכונית ליורו אנקאפ, אתה יודע מה הם יבחנו, ואתה בוחר, אתה, היצרן, איזה דגם לתת להם כדי לדרג אותו במה.
בבייס שלהם. אני חושב שהם מחויבים בבייס לתת לא, את ה... לא, לא, לא. אתה יכול לתת מה שאתה רוצה. אתה יכול לתת מכונית ארומה. בדאצ'ה, למשל, אין הרבה דברים שיש פה. אז מה? אז זה הסיבה שדאצ'ה מקבלת 3. זה אומר שדאצ'ה לא בטיחותית? היא בטיחותית, אבל לא ברמה הגבוהה שיש פה. נכון. כי כאן האלקטרוניקה משלימה את כל הדברים האלה. הועיל? זה היה סיפור גם כן עם איזה מכונית, זה היה סיפור שגם קיבלה דירוג נמוך, כי הם החליטו לתת אותה בלי מצלמה וכל מיני החלטות של יצרן. זה לא אומר שאין את זה במכונית שבאה אחר כך, וגם בתוספת מחיר. אז אני לא יודע, פה זה הכל כלול, וזה הניקוד שהיא קיבלה. קח אותי לסיור כאן בפיאנו בלק המופלא, מלא, שאוהב מאוד להתלכלך. תראה, אם היית... אתה רואה מה הבעיה עם הפיאנו בלק? אם היית רובינשטיין, הפסנתרן, ארתור רובינשטיין, הפסנתרן הידוע, היית מאוד אוהב את הפיאנו בלק. יש לנו פה, אגב, אתה... צנוע. מאוד מאוד סולידי. צנוע. יש לנו פה... שני מחזיקי כוסות, אחת קטנה ואחת גדולה יותר. נכון. בלמיית חשמלי. בלמיית חשמלי. בורר מצבי נהיגה, זה של התיב... כן, זה תקשיב, הכל פה במפלס אפס. בורר מצבי נהיגה. זה מזכיר לי את ה-C4, דרך אגב. יש פה איזה... תראה את זה שיורד. משחק עם איזה... וואי, זה קטע פסיכי הדבר הזה. אבל זה כבר שונה ממה שהתרגלנו באופל. כן. לידית כמו בפז'ו. שיפט בי ווייר הזה, זהו, זה עבר לכולם. זה משהו אחר. למרות שכבר ראינו, אם אני לא טועה, בקשקה יש שיפט בי ווייר, אבל עדיין עם ידית קטנה. גם את זה ראינו, אני חושב. נכון, גם בקפצ'ור ראינו את זה למעלה, בקונסול הצפה שלו גם כן. אבל anyway, זה מתג חמודי. באמת חמודי. מצב בי להגברת הרגנרציה. בעצם יש פה שתי רמות רגנרציה, הרגיל, והבי שהוא קצת יותר... מגביר את זה. מגביר. נכון. מה עוד? מצבי נהיגה, אמרנו 3? נכון, נורמל. ספורט. נורמל. אקו. אקו, אוקיי. מה עוד? זהו, זה מה שיש כאן כרגע. כל זה קשור כמובן, ההגה, סיוע בחנייה, חנייה. סיוע בחנייה, חיישנים, שמירה על נתיב. יש פה חנייה אוטומטית? כן. וואלה. יש את זה עוד באסטרה שעשית בזמן. אני מת על זה. אני אמרתי לך שאני אוהב את זה. אהבת את זה? אני ג'אנקי שלי. אני חייב להגיד שאתה גיבור בין הגיבורים. לתת למכונית לעשות את זה לבד. והאגב, כזה. בוא נדבר. זה עושה לי שערות סמוד כמו בתחולה האבולציונית ההיא של... אתה מכיר את בסיינפלד היה פרק שקריימר מגיע ואומר, אני רוצה לעשות הכל מפלסים. מפלסים, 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 מפלסים. מפלסים, אם הוא רוצה, אז גם פה מפלס, ועוד מפלס, ועוד מפלס, ועוד מפלס, ועוד מפלס. אני מרגיש פה כמו בבניין גורד שחקים. יש כאן איזה משחק. זה מסיבי מאוד, וזה לא... תראה, זה כן מודרני, כי יש פה מסכים גדולים ואיכותיים, שניים, הרבה פיאנו בלק, אני כבר, דעתי ידועה על הפיאנו בלק. פסנתרן גדול אתה לא? לא, לא, אני אפילו לא קטן. אני לא פסנתרן ולא כלום. מצב E שזה, מה נותן לנו? את כל האנרגיה. את כל האנרגיה, אנחנו מצב על הקסקס פה, כמו שאתה רואה. אבל... לא, לא, יש לנו עוד 146 קילומטר. יש פה המון, המון מידע, המון רעש בעיניי, וגם זה נוטה אליך. אני די מרגיש כאן מבודד, כן? יושב כזה זרוק בצד עם הקונסולה שקצת מציקה לי ברגל. אבל אני תמיד יכול לקחת עוד קצת אחורה, אבל תלוי מה יש איזה. איך זה נראה מהכיסא? מהזווית שלי ככה, תראה, מאחר והייתה לנו גם את הגרנדן איקס, הפלאגין הייבריד, לתקופה ארוכה, ומאוד אהבנו את המכונית ומאוד נהננו, והאמת, שנינו גם הופתענו ממנה, גם מהביצועים וגם מהזה. היא ממשיכה את המוטיבים האופליים, וכשדיברנו אז על אופי, אתה מגלה פה כבר את האופי. בוא נזרוק החוצה כמה שיותר פז'ו, וסיטרואים, ונשמור קצת יותר על אופל. גם אם יש לזה איזה מחיר של טיפה שמרנות מסוימת, ואני מדבר על זה. בסיטרואין ובפז'ו כבר כל הבקרת אקלים נמצאת פה במסך, אתה זוכר, אתה רוצה להיכנס? כן, כן, כן. פה לא, פה זה עדיין המכני הגרמני הזה, עם הכפתורים וכל השאר, ויש לך את זה פה. חימום למושבים, חימום להגה שהם מוסיפים כאן. כן. בלחיצת כפתור. איך אתה עם ההגה, אגב, אם דיברת על הגה? כן, נכון, ההגה הוא דוגמה מצוינת, כי לא שינו פה שום דבר, ואין לך אפילו את הבקרת רגנרציה שאתה רוצה לקבל כאן, מאחורי ההגה, אין את זה כאן. חבל, אבל אין. וההגה, לא שהוא רע, הוא ממש לא רע, אבל ציפיתי לקבל משהו טיפונת מעוצב אחרת, והביאו לי אותו מאופל לאופל. שמרו על הדבר הזה. יכול להיות שזה מה שעבר שם, יכול להיות שה... בואו נדבר על המסך הגדול המרכזי כאן. יכול להיות שהמלאי הכריח אותם. הוא מחולק לשניים, הוא איכותי, יש לו מין שמשייה כאן למעלה שעוזרת. כן, זה מצחייה. מצחייה, נכון. ממש מצחייה. סובב לנו את הכפתור שמה. חיפשנו וחיפשנו. הוא מראה שהדלת שלי פתוחה, למה? כן, אתה לא תרק, אתה מספיק חזק. זה הדלת האחורית. אתה עשית מבחן על הטריקה. לא, זה הדלת האחורית, הוא מראה לי שהדלת האחורית פתוחה, וזה לא הפריע. כן, סיבוב כאן, יש לדבר הזה. כן.
אנרג'י. אתה מקבל מסך אנרג'י. אנחנו כרגע הכל בצרפתית, כן? אנחנו צריכים לשנות את השפה לאנגלית. אין את זה בעברית עדיין. אין עדיין בעברית. אין עדיין בעברית, ואני מקווה שיהיה. גם. ויותר מזה, אין כאן טעינה אלחוטית, וכשטרחתי לבדוק למה אין טעינה אלחוטית, התשובה היא צ'יפים. צ'יפים. משבר הצ'יפים. הצ'יפים ירגו אותם. אתה אומר, איפה אני אצטרך את הצ'יפים יותר? בטעינה אלחוטית או במסך תצוגה? כן, זה נו ברנר. מסך תצוגה. לגמרי. נו ברנר. מה עוד יש לנו שם? יש לנו אנרג'י, יש לנו בחירה למינימל. מינימל. מינימל. זה בעצם התצוגה. רק את המהירות. כן, צריך לומר שזה התצוגה. נכון. התצוגה, אגב, בועז, שתדע, שאפשר לקבוע את הדיפולט מהמחשב. תכף אנחנו נגיע גם לזה. הנה פרסונל. פרסונל. או כמו פרסונל. או פרסונל סודב להיות. יפה. כן. פה המסך נחלק לשניים. נכון. שני אזורים. נכון. שאני יכול מכאן בעצם בועז בהגדרות, תסתכל, לפרופיל, למצבים, לא זוכר רגע. לאופשנס כאן. אופשנל. בוא נראה, אופשנל. או, זה תו, זה פפי, זה פרסונל, לקומבוינט. פרסונליזיישן קומביני. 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 לוחץ על זה, ואני יכול... למה זה לא זה? זה צרפתי צרוד. אני יכול מצב קפי. בקיצור, אפשר לשחק כאן, הכל בצרפתית, יאללה. אבל נביגיציון, נהיגה, מחשב הדרך. והכל משתנה כאן. עכשיו, צריך ללחוץ על ה-V הזה. ואז בוא, זה מאושר. בוא נעשה קפה סתם למשל, ואז תראו את זה משתנה. אוקיי, הופ. זה מצב העייפות שלך בעצם. אם אתה מרגיש שאתה נרדם, תשים את זה, ואתה תראה מתי אתה מתחיל להירדם. נכון. אבל אני לא רוצה, אנחנו אוהבים את המצב של הנביגיישן, לא רלוונטי לנו. תנסה רגע הנביגיישן, תראה לא, מה הוא נותן. מה הוא נותן? אוקיי. הוא כן, נותן. כן. הנה הוא מכניס את המסך ניווט. נכון, אבל זה ניווט... זה לא, זה לא Waze. כן, לא יודע. אבל זה ניווט. נכון, אבל בוא נחזיר רגע למצב זה של... זה ניווט? זה הכי מצבה. תקשיב, אז זה אומר שהוא מפצל כבר את המסך לחצי בצד אחד, ושני חצאים, שני רבעים בצד השני. כן, כן. שהוא מכניס למפות. ואגב, תצוגה טובה וברורה וגדולה, מדהימה. ומחולקת נכון דעתי ברמה... תצוגה מצוינת, אינפורמטיבית, מודרנית. מודרנית בצרפתית. אינפורמטיב, מודרנטיב, אקסלנס. אקסטראורדינר. אקסטראורדינר, אקסלנס. שניסן? שניסן. אבל למה אנחנו מדברים בצרפתית? כי זה מכונית בורנינג גרמני. בוא ניסע. תן לי את זה בגרמנית. יש מושג כזה שאתה אומר לו, קדימה כאילו, זה בצרפתית. בוא ניסע. אבל למה עשי? בוא ניסע. בוא ניסע. אבל זה מכונית גרמנית. ואז אתה עונה לו, למה לא? בבקשה. אבל זה, כן, אבל הדלת פתוחה, כפיר. כן, תסגור ואנחנו נצא לנו לדרך. בון וויאז'. לקחת אותי פה בדרך חתחתים. חתחתים. שלא לומר קטקטים. איפה נאפו? אני מאוד אוהב. אני מאוד אוהב את זה, כן. מי אהבת מהקטקטים? אף אחד. אני אהבתי טיפטיפ, הייתי מאוהב את טיפטיפ. היה בה משהו. טיפטיפון היה נראה קצת שחצן כזה, יאיר. בוא, אתה מתחיל קצת להכניס אותנו לסרטים של הילדות שלך. זה לא בדיוק. רגנרציה, כן, תראה. ברגנרציה אתה רואה שזה הופך להיות כחול, עכשיו אתה במהירות נורא נורא איטית. אני מכיר את הגרפיקה הזו כבר, הם שמרו עליה. היא באמת אינפורמטיבית וטובה. היא פשוטה. בפלאגין היה גם מצב קטון, כי היה גם מנוע בעירה. אז הוא הראה לך מתי מנוע בעירה עבד. שים על בי. אני על בי. הנה, עכשיו הוא תורם, מחזיר. אתם רוצים לראות כמה שיותר כחול. וגם אתה רואה את זה שם. גם, נכון, גם ה... תן לנו דוגמית. הנה, ראית בצ'ארג'. ותעזוב לגז. בוא נדל לו שארג'. אוקיי, סך הבא, סך. סך בן צור. הממוצע צריכת אנרגיה שלי כרגע הוא גבוה, גבוה. 18 קילוואט שעה ל-100 קילומטר. בטריה של 50 נחלק ל-18.8. כן. זה אומר שהטווח שלי הוא לא ארוך כאן, לכן אני אשמח להעביר למצב אקו. תראה מה קורה באקו. כן, זה הממוצע. אופה, קפצתי. באקו הוא מקפיץ את הטווח, לא את הממוצע, ממוצע או את הממוצע. נכון. קפצתי. כן, אבל אני חושב שכבר ראינו 16 פה. ל-140 קילומטר. ראינו 16. היינו ב-16. כן, הנה, עכשיו אני מתחיל לרדת. כי אני עובר לאקו, אז אני מתחיל לצרוך חשמל. סעב, בוא נראה עוד איזה 10 דקות. בסדר, אנחנו נקפוץ לדבר הזה. אנחנו ראינו מספרים יותר מכובדים, והטווח האמיתי שגם קיבלנו, אחרי כל המתמטיקה, זה אזור ה-300-310. עברנו את ה-300, הוא יעבור את ה-300, סליחה. ועוד תובנה שאני יכול לתת לכם מהנסיעה, בניגוד אולי לג'ילי שנסענו בה לא מעט,
והיה לי באמת קשר ארוך עם הג'ילי, היא הרבה יותר שקטה ממנה. זאת? כן. שקטה להחריד. שקטה מאוד. מאוד שקטה. שקטה עד ספוקי. לא, גם, אנחנו עכשיו אומנם במהירות טיטית, 70-80 קמ"ש. 80. אבל גם ב-120 אין רעשי רוח, כלום. אין רעשי דרך, לא אמרות, שקטה. מאוד שקטה. רק אין לה שימשה קדמית. סתם, מי צריך שימשה קדמית? יש, אבל היא נורא צריך. זו אחת המכוניות השקטות ביותר שנסענו בהן, ואם אתה מדבר על איכות... בטח בעולם העממי, נדבר איתך עכשיו. כן, לא מדבר על הפרימיומים שהם מבודדים, אתה לא יכול לשוות את זה לשם. ועדיין הם עושים עבודה נהדרת, וחלק מזה, אתה יודע, כי כל דבר בעולם השקט מקבל הרבה יותר משמעות. דיברנו על איכות הרכבה. כן. אז אם איכות הרכבה היא לא פיין, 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 ברכב רגיל זה נבלע בגלל רעשי מנוע ורוח ועוד. פה זה מקבל חידוד. אז שפו אופל. אגב, אני לא רואה פה איזה מערכת סאונד מפנקת של איזה חברה, כאילו משהו... לא, משהו שלהם. נכון? כן. אגב, התרגלנו, אולי התפנקנו קצת לקבל היום מערכות שהן היותר איכותיות גם בסטנדרט, כאילו במכוניות עממיות? אני חושב, אני לא יודע, לא בדקתי את זה אף פעם, אבל אני חושב שגם בתחום הזה לא מפגרים מאחור כולם, שום יצרן, ואתה, הרמה הולכת ועולה. נכון שאתה רוצה להתהדר באיזה בורס, בור, מייסטר, וואטאבר, לא יודע מה, כל מיני שמות, קנטון, ועוד שמות שלא שמעתי עליהם, על כולם. כן. אבל גם בבסיס, תשמע, האוזניים של הבני אדם לא השתנו. נכון, נכון מאוד. וזה מעניין, לתקוע פה את הטוויטרים בגובה האוזן של הנהג והנוסע. תשמע, זו מחשבה לא רעה בכלל. איך איכות הנסיעה? סך הכל הכבישים פה לא מצוינים, אבל עדיין היא לוקחת אותם... איכות נסיעה. היא לוקחת אותה טוב. סבבה. אבל איפה הזכוכית? איפה השימשה? הם חוסכים בזכוכית, נו, מה אתה רוצה? דרך אגב, יש לזה איזה בנפיט. לא הכל רק בצד הזה. נכון ששדה ראייה הוא דבר חשוב מאוד מאוד מאוד. אבל אם אתה כבר הולך על חלונות קטנים יותר, פה ובצדדים... מה קורה מאחורה, אגב? זה אומר חלונות קהים קטנים. חלון האחורי? קטן. גם, יש לו את המדף שם, משהו קצת גם. נכון. אז דרך כלפי חוץ... יש לך מצלמות והאוטו 360 פה, עם כל מיני דברים. אין, אבל עדיין סתם להציץ אחורה. anyway, כן. זה מקטין את כמות הקרינה של החום שנכנסת מבחוץ. You win some, you lose some. You win some, you lose some. You win some, you lose some. או you lose some, you win some. או you win some, you lose some, you win some, lose. lose some, you win some. כן, פחות שטח פנים של זכוכית, פחות חום. פחות קרינה, מה שאומר ש... אין סאמרוף, אבל תראה מה כן יש כאן. נלחוץ? אתה רוצה לנסות את זה? תלחוץ, מה אכפת לי? כבר התנסיתי איתך גם פעמים בדברים האלה. אך אתה. עשינו! עשינו! בוא נראה קודם כל אם... לא קורה כלום. אין כלום עדיין. אין אפילו אורן חיווי. טוב, אנחנו... יום יבוא. יום יבוא. יום יבוא, והתקן הזה עוד יפעל. לחצן אקו. לא קורה כלום. טוב, בסדר. רק אתה פתאום תשמע מסוק מעליך. E-call. תשמע איזה מסוק מעליך כזה. זה לא E-call, זה E-call. E-call. Emergency call. בישראל כאן זה לא עובד, לפחות לא במכונית הזאת, זה עובד בהרבה מכוניות אחרות. מה שאומר, עוד פעם, יכול להיות... יוויסם יולוסם, יכול להיות שזה כן היה עובד, אם זה היה פעיל, אבל אנחנו לא יודעים. לא, אבל יכול להיות, תראה, זה רכב מבחן כרגע שנמצא אצלנו, אולי זה ברכבים שיקבלו, זה כן יעבוד, אני לא יודע. כן. הכפתור פה כרגע לא עבד. תראה, זה מה שאני יכול להגיד לך בוודאות. אתה נגעת בנקודה חשובה, כי אתה יודע, אי אפשר להקיש מהפרט אל הכלל עד הסוף. כן. במנות הבאות של המכוניות שתגענה, במנות הבאות, כנראה שהמשטח לטעינה טלפונים יעבוד. דרך אגב, טעינה כרגע יש כאן SUV, USB 1. כן, USB. ולא Type-C אפילו. 12. כן, זה קצת חסר פה עוד כמה שקעים, אם אתה שואל אותי. עוד כמה שקעים אתה צריך? כן, לא, פה Type-C הם יותר מהירים. רגע, נגיד שהייתה פה טעינה אלחוטית. אוקיי. וגם USB, וגם 12 וולט. כן. כל בסדר. טוב. בוא נחזור עוד כמה דקות, נראה מה מצבנו עם צריכת הדלק. מזג האוויר הזה מדכא אותי, בועז. מדכא. חכה אותי פה, חכה. כי זה אובך, ולא לפה, ולא לשם. זה לא לבוא, לא לשם, אבל עוד מעט, עוד מעט. עוד מעט. יאללה, שיבוא מבול, או שתנו לי שרב וים. בסדר, הנה טסלוש קטנה וחמודה. אני רוצה רגע לדבר, אגב, אנחנו במצב אקו ובי, אנחנו כרגע עומדים על 17.5 קילו-ואט שעה ל-100 קילומטר,
בחישוב מהיר זה יוצא באזור ה-200... 285, אם אני לא טועה, קילומטרים בחיים האמיתיים על סוללה טעונה במלואה. הנה, ירדנו ל-17.4. כן. זה הולך ומשתפר. הגרייס שלה, כאילו כבר נסענו אתמול וכבר ראינו את הקידומת 16. נכון. ולכן אני אומר ש... בוא נגיד שאנחנו מתכנסים סביב ה-17, בנסיעה משולבת, זה שם אותנו באזור ה-300 בחיים האמיתיים. נכון. בנסיעה רגועה, אתה יכול גם יותר טוב מזה, אגב, באמת. אם אתה סופר כל אלקטרון... זה לא רק סופר, בוא, זה ההבדל בנסיעה שיות ב-90. דרך אגב, מזגן פתוח. לא, לא, זה, עזוב, זה כבר לא אישי. אין פה מגבלות ואין פה כלום, אנחנו לא שמנו... אבל אני רוצה לציין משהו נוסף, ששמתי לב במכוניות חשמליות שאני פוגש יותר ויותר. ההבדל בין 90 קילומטר לשעה לבין 110 קילומטר לשעה בשיות, משפר דרמטית את הצריכת חשמל. דרמטית. ההבדל הזה. בטווח הזה? כן, 20 קמ"ש האלה, קח מכונית, סע 90 לאורך כל המסלול שלך, או סע 110, אתה תראה שיש לך פה, דעתי עוד 20-30% על הסוללה. מעניין. כן, מאוד מעניין. נבדוק את זה. זה עולם שאנחנו גם לומדים תוך כדי. עוד נתון מעניין, או יותר נכון מערכת מעניינת, זה שיש פה קודם כל מעבר לזה שהוא זיהוי תמרורים, אז הוא מאפשר לך להתאים את הבקרת שיות האדפטיבית לפי התמרור, אבל לא עושה את זה באופן אוטומטי, אלא אתה צריך ללחוץ על כפתור הדוגמנית שלנו שם, החייננית. מם. עכשיו תרשמו לנו מה זה אומר מם. M, מה זה? A או? M-E. M-E. מה זה M-E-A? בואו תגידו לנו מה הראשי תיבות, אנחנו אמרנו. מהירות מרבית, מהירות מתאימה. מהירות מרבית, מהירות מתאימה, מהירות מותרת. כן, יש לזה. מהירות מקסימלית, יש פה הרבה מ-מ-מ-מ שאתה יכול לשחק איתם. אבל עזוב, זה עובד מגניב. שטויות. הדבר החשוב זה שהכפתור הזה מתריע יחד עם בקרת תמרורים, שאפשר להתאים את המכונית למהירות שמוגדרת בתמרור. בתמרור, כן. וככה לעולם, לעולם, לעולם לא תעברו על המהירות החוקית. אתה צריך להיות תחת קרוז קונטרול, התנאי, אתה צריך להיות תחת קרוז קונטרול. כן. התמרור יזורה ויופיע כאן אישור מם, יופיע לך עם חץ, ואז אתה לוחץ פעמיים על המם. מהירות מתאימה. פעם אחת הבנתי, פעם אחת הפעלתי, ואז המהירות, המכונית, סליחה, משנה בדיוק את המהירות שלה לפי מה שכתוב בתמרור. ושים לב לנתון הבא, אנחנו התיישרנו על 90 קמ"ש, וכבר 17.1. הוא ירד ל-17.1. אתה מבין? הנה עכשיו אני מוציא אותך משם. ותראה, תלחץ, כי אני רוצה שאתה מם... שים אותי 110. 110, לא עשיתי כלום. שים אותי 110, וכבר עלה ל-11.2. ל-17.2. ל-17.2, סליחה. אתה מבין את ההבדלים? בדיוק. אז בוא נגיד, הבנתם את ההיגיון. המכונית לומדת את הרגלי הנהיגה שלנו, ולפי זה היא... לא, לא, זה לא הצפי. זה הצריכה בפועל. זה הצריכה הממוצעת בפועל. נכון, נכון, זו הצריכה בפועל. זה הצפי. סכם לי את המכונית, בבקשה. ברוכה הבאה, אופל מוקה החדשה בגרסה החשמלית הראשונה, תחת המטריה של סטלנטיס. סטלנטיס. לקח לי זמן סטלנטיס. חיפשתי מזמן את האופי במכוניות של אופל, מצאתי את האופי במכוניות של אופל, מכונית מעוצבת. אופי לא חסר פה. בול למה שצריך. הצביעה, הרעיונות, העיצוב, גם אם זה על מחיר. צריך לראות אותה אגב בלבן וזה, אפילו אני לא זוכר את מה שראינו במינכן. לבן כחול אדום. כן, הלבן, השאלה איך העיצוב בא לידי ביטוי בלבן. זה לבן שמנת כזה, עם פס בצבע אדום שחוצה את החלון, הפס גובה הזה הוא... בגוון הדמדם, אם אני לא טועה. יש פה הרבה משחקים של צבע. היא נוסעת טוב, היא שקטה. אנחנו ב-100 ו... עכשיו 100. היינו גם ב-110. בוא נצא ל-110 כמש. הנה, תראה, כבר 17.3. היא שקטה, היא נעימה, היא מטפלת טוב טוב בכבישים ובבורות. נכון. העיצוב פנים שלה בעיניי הוא קצת אגרסיבי. כל המסה הזו פה היא קצת אובר, אבל עדיין זה סוליד לגמרי, זאת אומרת, זה יישאר לעוד הרבה הרבה מאוד שנים. היא ללא ספק צריכה לקבל עדכון. תראו, המכונית הזו תוכננה לפני, בועז, כמה שנים? שלוש. אז היא צריכה לעבור עדכון גם מתישהו לפלטפורמה חשמלית, אבל הפוטנציאל פה... זה ייקח זמן. אבל הפוטנציאל פה הוא באמת מאוד גבוה. כל עוד... סטלנטיס לא יעברו לגמרי לחשמל, כן. אז ה-CMP, הפלטפורמה הזאת, שמשרתת תישאר. גם את פז'ו וגם את ציטרואן, תישאר שם, והם ימשיכו לעשות מכוניות, גם בנזין, גם חשמל וגם פלאגין או היברידיות, ותדע לך שזה יישאר עוד הרבה זמן. כי סטלנטיס לא חושבת רק על מדיניות הקפה ועל אירופה. לאיפה שצריך מכוניות לא מזהמות, יביאו את אלה, ואת ההייבריד ואת הפלאגין הייבריד. לאיפה שאין בעיה,
ילכו הבנזין. אנחנו בישראל עדיין מותר לנו לנסוע ולייבא מכוניות בנזין, ולכן היא מגיעה עם החיות בנזיניות. זה סיפור בפני עצמו, נפתח את זה בהזדמנות. ויש גם מדינות שאין בעיה בכלל. לאן העולם הולך? כי אני מתחיל לשמוע קולות שהבנזין לא הולך לשום מקום. לא, הוא עדיין לא הולך, הוא נשאר פה. והוא יישאר לו עוד הרבה. אבל סך הכל, חבילה טובה, לי קצת צפוף פה, לא אשקר. בסדר, זה המחיר של הגודל. של העיצוב, זה ראייה כלפי חוץ. סיס הגלגלים, 2.65, אתה יודע, זה לא משפחתית של 2.70, רחבה גדולה. לא, זה 2.65, האורך הגללי, 4 מטר ו-60 סנטימטר, אם אינני טועה, משהו כזה, 4.65. גם כן, זה בי סיגמנט, היא מתחרה, אתה אמרת, בג'וק, בקונה, בדגמים האלה, אלה המתחרות שלה. עיצוב פנימי סבבה, טכנולוגיה סבבה, בטיחות סבבה, איכות הרכבה סבבה, נראות חיצונית סבבה, והמחיר, אם תרצו בא ואם תרצו לא בא בא. יש פה אגב שיקוף של הטלפון היד. ירדנו ל-17 כבר, ואנחנו 110 כמש, זה משתנה, זה רוח. כי אתה מתייצב. כל דבר משפיע על הדבר, על זה, זה לא נורמלי הדבר הזה. אבל מה זה שונה מבנזין? לא, אבל פה זה, הרוח משפיע גם על צריכת דלק בבנזין. אבל פה זה הרבה יותר רגיש, הרבה יותר רגיש. טוב, חברים. כי אתה יותר סופר את הקילומטרים, אז אתה עונית. במכונית בנזין, גם הרוח משפיע, גם גודל הג'אנט משפיע, כל דבר משפיע גם בבנזין, צריך לזכור את זה. אוקיי, תודה רבה, חברים, מקווה שאהבתם. אתה לא סיכמת. אני סיכמתי, אני חושב, אני אתן את זה בבריף. מה אתה אומר על הכתום? לא, אני אגיד לך מה, זה התקופה הזאת של התפוזים והפירות הדר, אני מאוד אוהב פירות הדר. זה רק מתחיל, איפה אתה בתפוזים? מה, אני כבר צלחת של פירות הדר, גם תפוזים. נכון, ראיתי, העלית על הסטורי שלך. ויטמין C, C, C. ככה אני מסיים את הערב עם ויטמין C. לא, אני פותח את הבוקר, אתה לא עוקב. חברים, תודה רבה שצפיתם, תצטרפו לנו בבקשה לאינסטגרם, תנו לייק. סאבסקרייב, כל הדברים האלה, זה מקדם מאוד מאוד את הערוץ הזה, מקווים שאתם אוהבים את העבודה שלנו, ואם לא... נכון. לא, מי שלא פה לא אוהב את העבודה שלנו, זה ברור. מי שהגיע, בוא נגיד, מי שהגיע למשפט הזה, הוא אוהב את העבודה שלנו. ושרד... ומי שלא אוהב אותנו... לא נורא, אנחנו אוהבים אותך. אנחנו אוהבים אותך. חברים, תודה רבה שצפיתם, נתראה בבלוג הבא, בוא, אז לאט לאט בפניות. תהיה מכונית בנזין? אני חושב שכן, אנחנו חולמים על האוטבק. אנחנו חולמים על האוטבק, אבל תהיה מכונית בנזין. רציתי להמשיך עם הטבעת, אני אוהב את הטבעות האלה. כשאתה נכנס לתוך טבעת ואתה מרגיש את המשקל עובר מצד לצד, אז פתאום אתה מבין...